אהלן חברים, בביטוי הכתובת על הקיר יש מילה קצת מוזרה, קיר. למה היא מוזרה? כי בלשון יחיד היא זכר, למשל קיר לבן, אבל בלשון רבים היא בצורת נקבה, קירות. אבל למרות שבלשון רבים היא נראית כמו נקבה, היא עדיין זכר במגדר הלשוני, כי אומרים קירות לבנים ולא קירות לבנות. טוב, זהו חברים, להתראות.